עד לנחמה, עד שיהיה נסבל לחיות. אדם צריך לחיות בשביל אחרים, לא רק בשביל עצמו, לחפש ולמצוא, להתקרב ולבוא. אבל האדם אין שלום בתוכו, איך יושיט את ידו לעוד שכמותו? בא להתחפר בשתיקתו, להתחבא בה, לא לעצום עיניו, להתמכר אליה, לעמוד מנגד כשהאור קובע, רק נמצא אבל לא נוגע, מה החיים האלה בלי לאהוב, באמת ומקרוב. סאלח שבתי, פוליטיקה. מוקי, פוליטיקה. אדון נחש, פוליטיקה. ההסתר, פוליטיקה. שלמה ארצי, פוליטיקה. מהי השאלה שאנחנו עונים? איך פוליטיקה מייצגת באמנות? כיצד אמנות ישראלית מציגה אמירה פוליטית? התייחס לתקופה שבה נוצרה באמנות. האם את יכולה לתאר את השאלה? אנו רואים באמנות ותרבות יומיומית שהרבה אמנים לא מפחדים להציג את דעתם על פוליטיקה מסביבם. כל מיני אמנים מראים דעות שונות על פוליטיקה שמשפיעה עליהם. למשל, שלמה ארצי מתוסכל עם כל הרצחים בעולם, במיוחד אל אנשים חשובים שנרצחו. הוא שר שהוא לא מבין מה צריך לקרות שאנשים לא יעשו זאת יותר. מה בחרת ואיך זה קשור לפוליטיקה? אני חשבתי וכתבתי על סרטים בכללי ועל הסרט ההסתר בספציפי. יש הרבה דברים קשורים לפוליטיקה וההסתר, כמו ההבדל בין חרדים וחילונים, הבעיות עם האנשים שלא מתגייסים לצבא בישראל, והבעיות ביטחוניות. הסרט מייצג את עצמו כאומנות, אבל זה לא רק אומנות, יש לסרט עמדה פוליטית. מה המשמעות של שירת הסטיקר? זה מייצג את הקונפליקטים ואת המודפים בחיי ישראל. למה גולדה מאיר לא רצתה שאנשים בחוץ לארץ יראו את סאלח שבתי? בגלל שהיא חשבה שאויבי ישראל ישתמשו בסרט לעזור אותם. האם המוזיקה של מוקי מתחבר לפוליטיקה? כן!
this artsy enough? Yeah, that's good.